מצב כמו דודו ימים על ימים פשוט מוריי ורבותיי, קהל קדוש, השם עליכם תחיו. אנחנו נמצאים עכשיו בפרשיות שעוסקות בקדושה, פרשת קדושים, פרשת אמור שגם היא עוסקת בקדושה. האמת היא שכבר התחלנו בסוף פרשת החרמות, שהתורה מזהירה אותנו כל פרשת עריות, כמה הדבר הזה חשוב, כמעשרת מצרים אשר אני מביא אתכם שמה. והתורה מזהירה ואומרת, דע לך שבגלל שהגויים שהיו בארץ לא נזהרו בנושא של קדושה, לא נזהרו בזה וטימאו את הארץ, והארץ הקיאה אותם, לכן גם אתה תיזהר שהארץ לא תקיא אותך. וכל ירושת הארץ תלויה בזה שעם ישראל שומר על קדושה ונזהר, לא כמעשה ארץ מצרים ולא כמעשה ארץ כנען, שהם זלזלו בנושא הזה של קדושה וטהרה. אנחנו צריכים להרבות בזה, כי היא המצווה שבזכותה אנחנו זוכים לרשת את ארץ ישראל. מה זה קדושה? מה זה טומאה? אנחנו הרבה פעמים אומרים את המילה קדושה, לא תמיד יודעים להגדיר את המשמעות של המילה קדושה. מה זה קדושה? מה קדושה עושה? התשובה היא שקדושה זה נוכחות השם. בפרשת קדושים שאנחנו נמצאים בתוכה, בפרשה הזאת התורה אומרת 20 פעם, אני השם. אני השם אלוקיכם. זאת אומרת, מה זה אני השם? ברור שהקדוש ברוך הוא נמצא. מה הפירוש המילה אני השם? למה התורה חוזרת על זה 20 פעם בפרשת קדושים? 20 פעם במילה הזאת פירושה, ברור שהשם נמצא. אני השם הכוונה, אתה נוכח ומרגיש שהקדוש ברוך הוא מול עיניך. מלוא כל הארץ כבודו. זה פירוש המילה אני השם. אני השם פה. איפה מצאנו את המילה אני השם? למשל, כשיעקב אבינו בחלום בסולם יעקב, והנה השם ניצב עליו ויאמר אליו, ויאמר אני השם אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק. יעקב נמצא בבית המקדש בירושלים, במקום המקדש בירושלים. אין זה כי אם בית אלוקים, הוא אומר, נכון? ובמקום הזה שהוא נקרא בית אלוקים, הוא מרגיש את נוכחות השם, והנה השם ניצב עליו. וכשאדם מרגיש את השם ניצב עליו, אז הוא אומר, אני השם. זה המציאות של אני השם, שהשם ניצב עליו. אותו דבר, כשהקדוש ברוך הוא נמצא עם אברהם אבינו בברית בין הבתרים, אז הוא אומר לו, ויאמר אליו, אני השם אשר הוצאתיך מאור כשדים, לתת לך את הארץ הזאת לרשתה. שהקדוש ברוך הוא קורא את ברית עם אברהם, זו הברית שאנחנו מזכירים אותה עד היום.
האין סוף, ברוך הוא, כל היקום כלח אשיב כמה, הוא קורת ברית עם בן אדם, בשר ודם, זה הברית בין הבתרים. שם כתוב, אני השם אשר רוצתי חבר מורכסדים, אגב, זו הפעם הראשונה שכתוב בביטוי הזה, אני השם. אני השם נאמר במקום הזה. והפירוש הזה, הביטוי הזה, אני השם, הופיע אצלנו בפרשה 20 פעם. בספר בראשית זה פעמיים בלבד. ספר שמות מופיע הביטוי אני השם בהקשר של יציאת מצרים. וידבר השם, אלוקים ממשה ויאמר אליו, אני השם. בפרשת בו, שם זה מוזכר. רש"י מסביר מה פירוש אני השם. הבטחתי, אני מקיים. אני פה. זה המציאות, זה המציאות שבה הקדוש ברוך הוא אומר, הבטחתי, אני מקיים. יש איזה ביטוי על זה אפילו בספר יחזקאל, שם כתוב שאומר, הקדוש ברוך הוא, אני השם, דיברתי ועשיתי. זאת אומרת, אני פה נוכח ביציאת מצרים, לא רק עם ישראל יודע, וידעו מצרים כי אני השם. המציאות של יציאת מצרים היא מנכיחה את השם. אז לא רק ביציאת מצרים, שזה אירוע חד פעמי, אלא המשכן. מרגע שעם ישראל יש לו את המשכן, אנחנו מתחילים לשמוע בספר ויקרא, את הביטוי הזה, אני השם, חוזר פעם אחר פעם אחר פעם. בפרשת שמיני, זה הפעם הראשונה שמופיע במאכלות אסורות, שם כתוב, והתקדשתם, והייתם קדושים, בגלל זה הוצאת אתכם ארץ מצרים, שאני השם בתוככם, כמו אצל יעקב. והנה השם ניצב עליו, אז זה לא רק יעקב בירושלים, בחלום, שהוא רואה את הסולם, אלא כל פעם שיהודי מגיע לבית המקדש, אני השם. והנה השם ניצב עליו. כי היום השם נראה עליכם. וירא העם וירונו ויפלו על פניהם. אז לא רק בבית המקדש, לא רק במשכן, אלא בכל מקום שיהודי נמצא, הוא יכול לחוש והנה השם ניצב עליו. זה הסיפור של האמירה הזאת, שאנחנו חוזרים אליה כל כך הרבה פעמים. דווקא בספר ויקרא, כי היא באה מתוך השראת השכינה במשכן. וזה דבר כל כך חשוב, שאדם כל הזמן יתבונן בו ויחזור אליו, כי זה לא מספיק פעם אחת. לכן התורה חוזרת לזה פעמים רבות. למה התורה חוזרת לזה כל כך הרבה פעמים? כי זה הדבר שאדם צריך להתבונן בו כל הזמן. בשביל זה דוד המלך תיקן 100 ברכות שבו אתה אומר, ברוך אתה השם. תרגיש את השם מול עיניך תמיד. כל הזמן תרגיש את השם. זה הנקודה, שתרגיש את השם כל הזמן תמיד. אז אנחנו הרגשנו את זה בשעת יציאת מצרים. ביציאת מצרים, אנחנו אומרים, ובמורה גדול זה גילוי שכינה. הקדוש ברוך הוא התגלה עלינו, אני ולא מלאך, אני ולא שרף, אני ולא שליח. אבל מה קורה אחרי יציאת מצרים? יציאת מצרים זה סוג של מתנה. כמו בים סוף, זה סוג של מתנה. זה עלי וענווהו, ראינו. אחר כך כתוב בספרים, זה כבר מתחיל עבודה. יש עבודה. אז כתוב ב... נקרא לכם את הזוהר, זה זוהר שהרב אבא עליו השלום הזכיר אותו כשהוא נפגש עם הרבי מחבד עליו השלום. וישבו ודנו ביניהם בעסקי הגאולה, איך היא תהיה. ודיברו דברים שקשורים לכל עם ישראל, דברים שאנחנו כולנו צריכים אותם להפנים וללמוד ולדעת.
אז כתוב בזוהר, ובגין כך תשכח באורייתא 50 זינין ליציאת מצרים. להחזאה לכל בני אלמא חיסדא דעבד קודשא בריך הוא עם עם ישראל, דאפיק יתאון מעינון חילין דמסרו, פירוש. למה התורה מזכירה את יציאת מצרים 50 פעם? אומר הזוהר, כדי להראות לכל בני העולם את החסד שעשה הקדוש ברוך הוא עם ישראל, שהוציא אותם מאותם חילין דמסרו, מאותם כוחות של טומאה. אז זה דבר, צריך להבין את זה, דבר מאוד חשוב, תשימו אליו לב. למצרים זה 50 שערי טומאה. אז לכאורה מה האדם חושב? כנגד 50 שערי טומאה, מה צריך להיות? 50 שערי טהרה. אבל אומר הזוהר, דבר חשוב, והאילון לגור חילין דדחיו, הכניסו להם הקדוש ברוך הוא ל-50 שערי טהרה, דהיינו 50 טרין דסוכלותן, שזה 50 שערי בינה. זאת אומרת, איך אדם זוכה ל-50 שערי טהרה? על ידי הבינה. כשאדם מתבונן, הוא זוכה ל-50 שערי טהרה. כך כתוב גם, השלה הקדוש כותב, הגמרא אומרת במסכת ראש השנה, שיש 50 שערי בינה, וכולם נמסרו למשה חוץ מאחד. אז תכף תראו מה זה כולם נמשכו למשה חוץ מאחד. וכנגד זה נזכרת יציאת מצרים 50 פעמים, נגד 50 שערי בינה, והם כנגד הקליפה של ממתת פעמים תמה, ושם היו שקועים ישראל ויצאו משם. שוב אותו רעיון, שבאמצעות הבינה, עם ישראל יוצא מטומאת מצרים. אני מזכיר את זה כי אנחנו בתוך ספירת העומר. בכל 49 ימים שאנחנו סופרים בספירת העומר, יש להם את המטרה הזאת, שאנחנו נתבונן ונבין איך הקדוש ברוך הוא מלוא כל הארץ כבודו, לא רק בבריאה שאנחנו רואים. אתה רואה את השמש, אתה רואה, אתה אומר, העיניים שלי רואות שמש, אני מתבונן, אני מבין שזה הקדוש ברוך הוא, אותה אור כסלמה. זאת אפשרות שבה אתה אומר, הקדוש ברוך הוא נמצא פה. אם אתה לא מתבונן, אתה רואה שמש. אם אתה מתבונן, אתה רואה את הקדוש ברוך הוא. להתבונן, הסתכלות פנימית. זה 50 שערי בינה. אתה צריך כל פעם להסתכל הסתכלות פנימית, כשאתה מסתכל על השמש, כשאתה מסתכל על העיניים שלך שרואות, כשאתה מסתכל על הגשם שיורד, כשאתה מסתכל על קיבוץ גלויות, כשאתה מסתכל על ה-330 או 50 טילים שנפלו לפני כמה שבועות, אתה יכול להסתכל בעיני בשר ולהגיד שזה טכנולוגיה. אתה יכול להתבונן ולהבין שזה מהלך אלוקי. ההתבוננות היא זאת שנותנת לך לראות את מעשה השם. זה העניין של ההתבוננות. ההתבוננות היא הדבר הכל כך משמעותי. וכשאדם מתבונן, הוא זוכה להתנקות מטומאת מצרים. כולנו רוצים להתנקות מטומאת מצרים, נכון? כתוב, כמעשה ארץ מצרים אשר ישבתם בה לא תעשו, וכמעשה ארץ נן אשר אני מביא אתכם שמה לא תעשו, וחקותיהם לא תלכו. זה התפקיד שלנו, לצאת מהקליפה של מצרים. תכף נראה איך זה מתבטא בימינו, בכל הבעיות שיש היום לצערנו, בכל הקמפוסים בארצות הברית, איך זה מגיע אליהם. שזה בדיוק העבודה של הטהרה.
וכך כתוב בגמרא, במדרש. כולנו מכירים, אני מזכיר את זה כדי להתבונן ולראות. כתוב, אל תשקצו את נפשתכם, זה כתוב פרשת שמיני, בכל אשר אתה שורץ, ולא תתמאו בהם וניתמתם בהם. אז וניתמתם, נתמתם כתוב, חכמנו אמרו, אל תקרא ונתמתם, אלא וניתמתם. זה כתוב בילקוט שמעוני, כן? עבירה מטמטם ליבו של אדם, שנאמר, הפסוק הזה, שאדם כאילו ליבו נהיה אטום. שימו לב, טומאה זה מושג שקשור לאדם שנגע במשהו שטמא, נכון? אדם שנגע ב... לא עליכם באמת, או בדברים אחרים. זה טומאה. אבל הטומאה הזאת היא מטמטמת את הלב. אני... ככה, תוך כדי שאני מדבר איתכם, אני אספר. מדי פעם אני עוסק בהצלת בנות שנפלו לקליפות. וגם היום היו אצלי שתיים כאלה. ואני, מתוך היכרות ממקרים אחרים, אני אומר להם, תגידו, לפני שנפלתם בקליפה, לפני שנפלתם בידי ערלים, נתנו לכם משהו לאכול? נתנו לכם משהו לשתות? אמרו לי, כן, סיפרו לי כל מיני סיפורים, איך הכריחו אותם לאכול, איך הכריחו אותם לשתות. אמרתם, דו לכם, אני נתקלתי בזה, לא פעם ולא פעמיים, איך ש... כדי להפיל אנשים ש... יפלו בעמקי הקליפות ויהיו קשורות לכל מיני ערלים, נותנים להם אוכל טמא. לא רוצה להגיד מה. דברים טמאים לגמרי. דברים לגמרי טמאים. לא, טמאים בטומאת מת. וכשהם אוכלים את הדברים האלה, הלב שלהם נאטם. הם אומרים, אנחנו בשכל מבינים שזה טעות, אבל אנחנו לא יכולים להתנתק, הלב שלנו הוא אטום. זה מה שכתוב כאן. שכשאדם אוכל מאכלות אסורות, הלב שלו נאטם. הלב שלו נאטם, ולמרות שבשכל הוא מבין, הלב שלו מושך אותו למקום אחר, לצערי אני נתקל בזה פעמים רבות, וצריך להבין, הגמרא אומרת שחוכמה לא מקבלת טומאה. כך כתוב בגמרא, תנא רבי יהודה בן בטרה, היה אומר, אין דברי תורה מקבלים טומאה. מעשה בתלמיד אחד שהיה מגמגם למעלה מרבי יהודה בן בטרה, אמר לו, בני, פתח פיך ויראו דבריך, שאין דברי תורה מקבלים טומאה, שנאמר לו, כל דבריי כאש נאום השם, מה יש שאינו מקבל תומה, ודברי תורה אינם מקבלים תומה. זה בחוכמה. אפשר להיות חכם מלא תומה. אבל בלב, כשזה מגיע לעולם המעשה, כשזה מגיע לחיים, תומה מטמטמת ליבו של אדם. הלב, הלב זה חלק מהחיים, נכון? שם התומה נוגעת, ושם אדם מרגיש שהלב שלו לא נמצא בכלל. הוא מתפלל, הלב שלו לא שם. הוא עושה מצוות, הלב שלו לא שם. הוא לומד תורה בלב הלב. וכל עבודת ימי ספירת העומר היא טהרת הלב. תסתכלו בסידור שכותב של הרב עליו השלום, שם הלב. הוא מביא ציטוט מרבנו יוסף חיים, גאון עוזנו ותפארתנו, על חובת הטהרה וההתקדשות שיש בימי ספירת העומר. גם טהרה פיזית, שאדם הולך וטובל וכדומה, כדי שהלב שלו יקבל את האור של התורה, וגם, כמובן, להיזהר מכעס, שזה עיקר עניין ימי ספירת העומר,
שלא רק התורה תהיה בראש, כמו שהיה אצל תלמידי רבי עקיבא, 24,000, אלא שהיא גם תהיה בפועל, בחיים, במעשה, בין אדם לחברו, במידות טובות, בעין טובה, באהבת חברים, שזה עניין של הלב. להוריד את התורה מוועדת היום ל"והשבות האלה בבך". להכניס את התורה למציאות של החיים. זאת העבודה שלנו. וכתוב באמת, הרי כותב באיזה מקום, בכמה מקומות הוא כותב את זה, שפרעו זה אותיות עורף. שזה המעבר, המחסום, המיצר בין הראש, החוכמה, ללב. לא נותן להוריד את הדברים מן החוכמה, כי באמת כתוב אצל המצרים שהם יהיו חכמים. נקרא לכם את הפסוק. ויתן אלוקים חוכמה לשלמה, ותבונה הרבה מאוד, ורוחב לב ככל אשר על שפת הים, ותרב חוכמת שלמה מחוכמת כל בני קדם, ומכל חוכמת מצרים. זאת אומרת, המצרים היו חכמים. זה בכלל לא פשוט, להפוך מטה לנחש, לתנין, לקחת אותו, כל הכשפים, כל החרטומים היו חכמים. כל הפירמידות, היו חכמים, אבל לא הייתה להם בינה. פרעה היה חכם. ובמה הייתה יותר חוכמת שלמה מכל חוכמת מצרים? תבונה הרבה מאוד ורוחב לב ככל אשר על שפת הים. התבונה הייתה. וזה מה שכתוב אצל משה רבנו, שהייתה לו בינה. אמרנו, 50 שערי בינה נבראו בעולם, וכולם ניתנו למשה, חסר אחד. אז המפרשים אומרים, מה זה וכולם ייתנו למשה חסר אחד? היית צריך לומר, 50 שערי בינה נבראו בעולם, ומשה קיבל 49. מה זה וכולם ייתנו למשה חסר אחד? יש פה איזה רמז במילים האלה, נכון? שנאמר, ואת חסרה ומעט מאלוקים. וביקש קהלת למצוא דברי חפץ, ביקש שלמה המלך להגיע למדרגה של משה רבנו, יצאה בת קול ואמרה לו, וכתוב יושר דברי אמת, ולא קם נביא עוד בישראל כמשה. זאת אומרת, הבינה שהייתה למשה הייתה יותר משהייתה לשלמה. חוכמה של שלמה הייתה יותר מכולם. אבל לא בזה נמדד בן אדם. במה הוא נמדד? בבינה. האם אתה יכול את החוכמה שלך להוריד לחיים? האם החוכמה שלך בסוף מתבטאת בעולם המעשה? אנחנו יודעים שאצל שלמה בהתחלה כן, ואחר כך לא כל כך. אבל משה רבנו לא קעתה עינו ולא נס לכו, פירוש, כל הגוף שלו היה מלא מהתורה שלו. אז גם הגוף היה כמו התורה. לא היה מחסום בין החוכמה של משה רבנו לבינה שלו. כותב על ליקוטי מהר"ל, למה כתוב 50 שערי בינה ניתנו למשה? נראה לי שבאמת למשה עצמו נמסרו 50 שערי בינה. שהוא בעצמו היה משיג 50 שערי בינה. אבל הוא לא היה יכול ללמד אותם לישראל. כך גם כותב אור החיים הקדוש, על הפסוק, והיה עקב תשמעון. מה זה תשמעון? ואפשר שרמז באות נון שישיג ויבין 50 שערי בינה. לכאורה זה שונה מהגמרא שאמרה, כולם ניתנו למשה חוץ מאחד. כולם ניתנו למשה, הוא קיבל את ה-49, וקיבל נגיעה מסוימת גם בשער ה-50, וזה מאוד חשוב. כך גם כותב בעל הטורים, כך כותב רש"י במשלי, אני האהובה האהב ומשחרי ימצאונני.
כתוב שם, הם ציוני בשני נונים. אומר רש"י, ונון יתרה, 50 שערי בינה אמציאנו. כן? כך כתוב גם הרוקח. בקיצור, כתוב בהרבה מקומות את זה. ומכאן נבין את הפגישה שהייתה, סיפרתי לכם בתחילה, של הרבי עליו השלום עם הרב. ומי שזוכר, זה גם הייתה השיחה האחרונה של הרב פה, בערב שביעי של פסח, לפני שהוא חלה. הוא דיבר, קימץ אתך מארץ מצרים, הראינו נפלאות, והיה אומר, נפלאות, נון פלאות, 50 פלאות, וכך הוא אמר גם בשיחה שהייתה לו עם הרבי, שכתוב בזוהר 50 פלאות, שהם 50 שערי בינה, שפותח אותם הקדוש ברוך הוא להוציא אותם מארץ מצרים. ובגלל זה, באורי תעיד קר, יציאת מצרים 50 זין לקבל 50 תארים. כי באמת, הגאולה תלויה בהתבוננות. אתם רוצים גאולה? אז הגאולה במה היא תלויה? בדיוק בזה. לפרעו הייתה חוכמה ולא הייתה התבוננות. לכן הוא אומר, לא ידעתי את השם. וממילא את ישראל לא אשלח. הייתה לו חוכמת מצרים, חוכמה גדולה. אבל בטרם חוכמת שלמה מכל חוכמת בני קדם וחוכמת מצרים. במה? שהייתה לו בינה כרוחב ככל אשר על שפת הים. וזה רמז אלינו, כך כותב החפץ חיים. כל עניין רוחני לא יהיה ניכר ערכו ולא יהיה מורגש טעמו, רק למתבונן בו. ולמשל, ידיעת התורה ללומדים ולמתעסקים בה, אם אדם לא יתבונן, זה יראה לו משעמם. אם הוא יתבונן, כל חפצים לא ישבו בה. כל כך אדם שאדם לומד תורה ומתבונן, וזה כל אחד יכול לראות. אתה קורא שניים מקרא ואחרי תרגום, במהירות, אבל אתה ממהר רוצה, כחותר גחלים. אתה מתבונן, עולם הם לא. אתה לומד דף גמרא, אתה מתבונן בו, כל האוצרות של העולם יש לך שם. כל החפצים לא ישבו בה. אומר על זה החפץ חיים, ממש כזה תהיה ביאת המשיח, שהיא התגלות השכינה בכל העולם. אבל מי שאינו מתבונן לביאת המשיח, לא ירגיש מאומה. וזה העבודה שלנו. אומר החפץ חיים, זה העבודה שלנו. מתי חי חפץ חיים? מלחמת העולם הראשונה. יותר מ-100 שנה. מה ראינו? מה היה פה? יש לו ספר נקרא ציפית על ישועה. שם הוא אומר, תדע לך, המפתח הוא ההתבוננות. היהודים בתקופה ההיא, שראו שכבר, יש כבר, ברוך השם, 50,000 יהודים בארץ ישראל. אמרו, מה זה 50,000? הסולטן לא מרשה. הסולטן אמר בשום אופן, יהודים לא עלו לארץ ישראל, אני לא מרשה, לא יקנו בתים בארץ ישראל, אני לא מרשה. סולטן, ראש האימפריה, הטורקית, שו, מי ידמה לו ומי ישווה לו. והיה הברון היר שאומר, אם הסולטן לא מרשה, מה אפשר לעשות? נכון כתוב בתורה, ומשה רבנו, אבל משה היה לפני 3,000 שנה, היום יש את הסולטן. והסולטן לא מרשה, נו, אז מה נעשה? אז נלך לאמריקה. זה היה ברון היר שיהודי דתי. ראיתי את המקום שלו בכנסת בצרפת. יש מקום, חובד, בכנסת לויקטורי. יהודי ירא שמיים. אבל לא מתבונן. לעומתו, ברון רוטשילד, התבונן.
ויבין שכמו שהקדוש ברוך הוא יכול להתגבר על פרעה, הוא יכול גם להתגבר על הסולטן. נכון, הסולטן חזק, מאוד אפילו, עצום ורב, מי ידמה לו ומי ישבה לו, אבל מי שעשה ניסים לאבותינו, ומצרים גאלם, הוא יגאל אותנו גם, והאמין, ובנה בארץ ישראל, וגאל 500 אלף דונם, והקים עשרות יישובים, ובתי כנסת, מתוך אמונה, אמונה זה מתוך התבוננות. וכשאנחנו זוכים להתבונן, גם הגויים זוכים להתבונן. יש פסוק שאומר, אצל הנביא מיכה, יוציאני לאור, אראה בצדקתו. הקדוש ברוך הוא הוציא אותנו מגלות לגאולה, ואנחנו צריכים להתבונן ולראות. ומה יקרה כשאנחנו נתבונן ונראה ונודה לו ונגיד לו תודה? מה יקרה? ותראה אויבתי ותחסה הבושה. האומרה אליי, היו השם אלוקיך. הגויים היו אומרים, איפה אלוקיכם? יש יהודי אחד, השם יקום דמו, הרב טייכטל, כתב ספר, אם הבנים שמחה. אז הוא מספר שכשהנאצים גירשו את יהודי הונגריה, 1944 למניינם, סוף המלחמה, הם גירשו אותם למחנות ההשמדה, ולא רק ברכבות, הם לקחו אותם בצעדות מוות. אז אומר, נהגי הקטרים של הגויים, שראו איך מתעללים באכזריות, בנשים, בילדים, מעלים אותם לרכבות, היו מלדים, איפה האלוקים שלכם? כך הוא מתאר בספרו. האומרה עליי, היו השם אלוקיך. היה אלוהם. עיניי תראינה באתה, תהיה לי מרמס כי תתחצות. אם אנחנו נזכה לראות את השם, גם הם יזכו לראות את השם. אם יוציאני לאור וראה בצדקתו, אומר הנביא מיכה, אם אנחנו נראה בצדקת השם, אז גם נזכה שתראה אויבתי ותכסה הבושה. אם אנחנו רוצים שאלה, כל האויבים שלנו מצפון ומדרום ומהמרכז, יראו בצדקתנו ותכסה אותם בושה, אנחנו צריכים לראות בצדקתו קודם. אנחנו צריכים קודם כל לראות ולומר, הנה אלוקנו, זה אני ואין והוא, אז נבלו בפי אדום ולמואב וחזה מורד. זה תלוי, מתחיל בך. אבל אם אתה לא רואה את מעשה השם, ואתה לא מתבונן, איך הם יראו? זה עבודה שאנחנו צריכים לעשות אותה מתוכנו, בשביל זה כל ימי ספירת העומר. כל ימי ספירת העומר, יום אחרי יום, תפקידם, שאנחנו נתבונן, ונגיד, לך השם הגדולה והגבורה, יש לנו גדולה, עם ישראל עשיר, עם ישראל חזק, עם ישראל פיקח, מאיפה יש לך את הפיקחות הזאת? מאיפה החוכמה? לך השם. יש לצהל גבורה? יש לעם ישראל כוח לרדוף 500? תתבונן, מאיפה יש לך את הגבורה הזאת? לך השם. לך השם הגדולה והגבורה והתפארת. עותר ישראל בתפארה. מאיפה יש לכם את התפארת? ממך. עוזר ישראל בגבורה, אתה, ברוך אתה, השם, אלוקינו מלך העולם, אתה נותן לנו גבורה, עוזר ישראל בגבורה.
אדם צריך להתבונן שהגבורה שלו זה מהשם, הגבורה של עם ישראל זה מהשם יתברך. התפארת של עם ישראל זה מהשם יתברך. הנצחיות של עם ישראל משך אלפי שנים, מאיפה זה בא? ממידת נצח שלו? המלכות, מאיפה היא באה? לך השם הממלכה. אומר דוד המלך, מאיפה יש לי ממלכה? מאיפה יש לי מלכות? ממך? אנחנו חוזרים על זה כל יום. והעושר והכבוד, מאיפה יש לנו עושר? אומר דוד המלך, מאיפה יש לי זהב? מאיפה יש לי כסף? מאיפה יש לי אבנים? מאיפה יש לי ברזל? כשהוא מכין את הכל לבית המקדש, כי ממך הכל. הכל שלך. מאיפה אני יכול לייצר זהב? אתה ריבונו שלם יצרת זהב, שמת אותו בבטן האדמה, נתת לנו חוכמה להוציא אותו, שלך. אז יש לי כיכרות זהב, ואני מכין אותו לבית המקדש, שבממך הכל, ומידך נתנו לך. זה מה שדוד המלך אומר. וזה מתוך התבוננות. כן? ולכן כתוב שהגאולה העתידה תהיה מתוך ההתבוננות. כך כותב החידה, שכידוע לכולנו הוא היה אחד מאבני היסוד של בניין היהודים בארץ ישראל, ההתיישבות בחברון, ההתיישבות בירושלים, הסתובב בכל העולם לספר את הפלא הגדול הזה של יהודים שיושבים בארץ ישראל, ומתי הוא חי? תזכרו את זה. לפני 280 שנה ויותר, בתקופה ש... בקושי יכולת לראות ניצנים של גאולה, כלום, כמה יהודים ישבו בירושלים, ברחו מירושלים אפילו, לא יכלו לשבת מרוב העול של הגויים שישבו לנו על הראש בירושלים, ובחברון, איזה קושי, כמה רדיפות היה, והוא מסתובב בעולם לספר את מעלתה של ארץ ישראל ומעלת ישיבתם של עם ישראל בארץ ישראל, תלמיד של אור החיים הקדוש, והוא כותב שהגאולה העתידה מינון שערי בינה. יציאת מצרים הייתה ממתת שערי בינה, אבל הגאולה העתידה תהיה עוד שער בינה, את שער החמישים. ושוב חוזר למה שאמרנו קודם, שאם אדם רוצה גאולה, זה חייב להיות בהתבוננות. והתבוננות מגלה לנו את מעשה השם. וזה כל ספירת העומר. בין פסח לשבועות, שני שלבים בגאולה של עם ישראל. יש שלב אחד של גאולה פיזית, שזה בפסח, ויש שלב אחד של גאולה רוחנית, שזה בשבועות. וכל התהליך שאנחנו צריכים לעשות מפסח לשבועות, זה עוד ועוד עומק של התבוננות. כי הגלות היא מחוסר בינה. יש לזה הרבה פסוקים. אומר משה רבנו בשירת האזינו לא חוכמו, יסכינו זאת, יבינו לאחר איתם. אחד ירדוף אחד אלף ושניים ניסו לבמה. אם תתבונן, תבין איך זה יכול להיות. איך ניצחתם בשבת השח? איך יכול להיות? איך אחד ירדף אלף ושניים ניסו לבמה? ואיך כשיצאנו לגלות, היה בדיוק הפוך. כל מה שעשינו לך הפוך. לא דבר כתוב, בישעיהו לא ידעו ולא הבינו כי תח נראות עיניהם מהשכיל לבותם, ולהשיב אל ליבו לא דעת ולא תבונה. אומר זה על עבודת תהילים, למור חציו שרפתי במו אש, ואפפיתי על גחליו לחם, לחם אצלה, בשר, על גחליו, רפיתי על גחליו לחם, אצלי בשר ואוכל, ויתרו את אוהבה, עשה לבול עץ הסגוד. אומר, איך אנשים האמינו בטיפשות שהבן אדם לוקח בול עץ, חצי ממנו עושה גחלים מבשר את הלחם ואת הבשר, וחצי עושה לבול עץ סוגד לו. אתם תחשבו על זה. לא חצי עולם, כל העולם עבד ככה. אם היה מתבונן קצת, לא היה כבר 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 כבר.
אבל לא התבוננו. כך כותב גם דוד המלך, כי לא יבינו לפעולות השם ואל מעשה ידיו יעשם ולא יבנם. ואכן יש הרבה פסוקים. אבל הגאולה באה מתוך הבינה. כך אומר ירמיהו הנביא, באחרית הימים תתבוננו בבינה. תזכרו את הפסוק הזה, תרשמו אותו, תאמרו אותו בלבכם, הנה המפתח. באחרית הימים תתבוננו בבינה. פרק כ"ג בירמיהו. כך גם אומר הנביא דניאל, כן? ויום הלך דניאל, כסתומים וחתומים הדברים עד קץ, התבררו והתלבנו והצרפו רבים וירשו רשעים, ולא יבינו כל רשעים, והמסכנים יבינו. ככה הוא כותב. במה תלויה הגאולה? בבינה. הכל מול העיניים. קיבוץ גלויות. רדפו בקר 500. בונה ירושלים השם. חוכמה יש לעם ישראל. כל כך הרבה דברים. ארץ פריה בעין יפה. אתה יכול לראות הכל? ולא לראות כלום. ולא יבינו כל רשעים. הכל מול העיניים. הכל מול העיניים. לא קולטים. הם יכולים להיות חכמים. יכול להיות דוקטור, יכול להיות פרופסור, יכול להיות רקטור, יכול להיות הכי חכם בעולם. אם אין לו בינה, כלום. והמשכילים יבינו. לכן אנחנו בתפילה אומרים, בברכת אהבת עולם, זה ברכה שאנחנו מדברים על תורה ועל גאולה. החלק הראשון של הברכה היא תורה. ואמור שמך הגדול, ותלמדנו חוקי חיים, לאבותינו. כן תוכלנו, אבינו ורחמן, אמרכם ורחם נעלנו ותן בליבנו בינה, להבין, להשכיל, לשמוע, ללמוד וללמד, לשמור ולעשות ולקיים את כל דברי תלמוד תורתך באהבה. והאר אלינו בתורתך, אנחנו מתפללים על לימוד תורה, נכון? אבל זה לא לימוד תורה רגיל, זה לימוד תורה של חוכמה עם בינה. ותן בליבנו בינה. ואז אם אנחנו זוכים לבינה, לימוד תורה של התבוננות, מה אנחנו זוכים? מהר ועבר לו ברכה ושלום מהרה מארבע כנפות הארץ, ושבור רוגים על צווארנו, שזה מה שאנחנו מתפללים היום, שלא יבוא נשיא ארצות הברית, ולגן לו, מה אתם עושים? אל תרגו את הארורים, תתנו להם לחם, מרגרינה, חמאה, שניצל. ככה היה צריך להיות, אבל הוא לוחץ עליך. ואנחנו מתפללים על זה, שבור עור הגויים, מעל צווארנו, והוליכנו מהרה כמו מיעוד לארצנו. איך זוכים לזה? איך זוכים למצב הזה? מתוך הבינה. זה כל הברכה. זה ברכה שאנחנו צריכים לכוון בה. היא הכנה לקריאת שמע. אומרים, ריבונו של עולם, האר עינינו בתורתך, דבק ליבנו במצוותיך, ויחד לבבנו לאהבה ולראה את שמך, שלא יישאר רק בראש, ובעורף זה הכל יתקע, עורף אותיות פרו, שירה גם על הלב, שלא יקוח בו חוכמת מצרים, לא ידעתי את השם את ישראל השלח, שיהיה כמו הבינה של משה רבנו, שזכה לבינה, בינה בלב, שזה בא לחיים, וזה כל העבודה של ספירת העומר. 49 אנחנו סופרים, ואת ה-50 אמרנו, זה שער מיוחד, זה הגאולה. זה הגאולה. ולכן אנחנו
אומרים את התפילה המיוחדת הזאת. באמת, כתוב על הקליפה הגדולה הזאת של פרעה, מאיפה היא מגיעה? היא מגיעה מעץ הדעת. כתוב על עץ הדעת, מי הביא אותו? הנחש. אני זוכר את הרב כשהיינו ילדים, לימד אותנו. אבל כתוב, מה זה מהנחש היה ערום מכל חיית השדה? מה הפירוש ערום? אומר רש"י, אומר התרגום, וחביה אבא חכים, הוא היה חכם. הוא היה חכם. ואומר רש"י, לפי עורמתו וגדולתו, כך הייתה מפלתו. מה, אז מה חוכמה זה דבר גרוע? חוכמה זה לא דבר גרוע. אבל חוכמה יכולה להביא את האדם למקום הכי גרוע שיש. ולמי שיש ספק, יסתכל על ארווארד, על קולומביה, על כל האוניברסיטאות בארצות הברית. מוקדי החוכמה העולמיים. מוקדי החוכמה העולמיים. מוקדי האנטישמיות העולמיים. איך זה יכול להיות? זה מה שקרה אגב היום בשואה. יהודים לא האמינו, איך יכול להיות? גרמניה? אתם יודעים שמי שמתבונן ומסתכל בעולם, אז העם הכי חכם בעולם זה עם ישראל. אמרתי לכם יותר מפעם אחת מה שאומר הרב מזוז, כיסא רחמים, שאם בודקים במספרים, לפי פרסי נובל, עם ישראל יותר חכם מהעולם פי 120. פי 120. אבל לא מכל אומה אותו דבר. האומה שהכי קרובה עלינו זה הגרמנים. ומהם אנחנו חכמים פי 10, רק פי 10. מהצרפתים ומהאנגלים והאמריקאים פי 20. הם הכי קרובים אלינו. הכי קרובים זה פי 10, אבל זה... שתבינו, בגרמניה, לפני מלחמת העולם השנייה, היו 500,000 יהודים, פחות מאחוז מהאוכלוסייה, אבל 24% מהזוכים הגרמנים בפרסי נובל היו יהודים. וזה שיגע אותם. אבל העם הכי חכם בעולם, כמו הנחש, לפי עורמתו, רשעותו. וגם היום זה ככה. כשיש חוכמה בלי בינה, זה עץ הדעת רע. כשיש חוכמה עם בינה, זה עץ הדעת טוב. כשיש חוכמה בלי בינה, זה פרעו. חוכמת מצרים. כשיש חוכמה עם בינה, זה משה. כשיש חוכמה בלי בינה, זה ולא יבינו כל רשעים. כשיש חוכמה עם בינה, והמשכילים יבינו. זאת העבודה שלנו. להתבונן. להתבונן. זה ספירת העומר. כל יום אתה מתבונן, ואתה אומר, איך אני לוקח את התורה ומיישם אותה בחיים. כך כותב הרמב"ן, באיגרת הרמב"ן לבן שלו, זה העבודה שלך. תקרא את החוב, את ה, את ה, את האיגרת הזאת, את איגרת הרמב"ן. ביום שתקרא אותה, תהיה לך ברכה. ושם הוא מלמד אותו איך להתבונן. איך, מה זה איך להתבונן? איך לקחת את התורה מהראש אל הידיים, אל הרגליים, אל הגוף. זה כל ספירת העומר, כל חלקי החיים. זה החוכמה. זה מה שאנחנו רואים היום לצערנו, אלה מהאקדמיה, שהם מאשימים אותנו ברצח עם. אתם משוגעים? זה מה אנחנו? אחרי כל המסעיות, אחרי כל מה שאנחנו מעבירים אותם ממקום למקום במעברים בטוחים, יש איזה עם בעולם שעשה את זה? אולי הרוסים עשו את זה באוקראינה? מישהו עשה את זה פעם? האמריקאים שהפציצו את גרמניה? מישהו פעם עשה את זה?
איזה עם בעולם עשה את זה? כשהאמריקאים הפסיצו את עיראק? שנלחמו באפגניסטן? מי, שהבריטים נלחמו בפוקלנד? מי, איזה עם בעולם עשה את זה? מה, אתם לא רואים? עיוורים? אנחנו? אנחנו אפרטהייד? מה, אתם עיוורים? אבל אלה אנשים הכי חכמים. כל מי שהתקבל אל האוניברסיטה הזאת עבר איזה 1,000 מבחנים עד שזכה להגיע אליה לשם. יושבים האנשים החכמים האלה ומשקרים קבל עם ועולם. נשיאת קולומביה אומרת, לא, לא היו הפגנות נגד יהודים אצלי באוניברסיטה. אומר לה, גברת, תסתכלי תמונות. תראי מה קורה, מה את מדברת? לא, לא הבנתם אותי. אתה לא מבין איך הכי חכמים מתגלים כמו הכי טיפשים שיש. זה צריך להתבונן בזה, זה לא חי וראי, זה... אפשר לצחוק עליהם. אפשר להגיד, אבל צריך להתבונן. זה דוגמה לחוכמת מצרים. חוכמה בלי בינה. זה חוכמה של הנחש. והנחש היה ערום. מרוב שהוא חכם, הוא מנופח מעצמו. מרוב שהוא חכם, הנחש חכם מכל החיה וכל הבהמה. הוא אומר, אני כמו אלוקים. מי אמר שהוא זכר והיא נקבה? אלוקים, מי הוא שיגיד לי? אתה זכר, תהיה נקבה. את נקבה, תהיה זכר. זה חוכמת הנחש. הוא שם את עצמו כאלוקים. מה עושה לו הקדוש ברוך הוא? מוריד אותו מגדולתו. במקום שילך זקוף, תלך על הרצפה, אולי תקבל שכל. לא תזוח עליך דעתך. לא תחשוב שאתה אלוקים. וזה גם הבעיה של האדם. כשהאדם הלך את דעתו של נחש, ואימץ את עצתו של הנחש, אומר לה, הקדוש ברוך הוא, אני מוריד לך את הראש. בזיעת אפיך תאכל לחם. שלא תזוח דעתך. לא שתחשוב שאתה אלוקים. בעצב תדעי בנים. לא תחשבי שאתה אלוקים. אפשר לנצל מכל הדברים האלה. אפשר לנצל מכל הכללות של אדם הראשון. איך ניצלים מהם? ניצלים מהם בזה שהאדם מתבונן ומבין, אני לא אלוקים. וזאת המשימה הגדולה, כי אנחנו, כמו שאמרנו, העם החכם ביותר. ועם ישראל, שהיה העם החכם ביותר, עשה את הטעויות הגדולות ביותר. אומר הנביא יחזקאל, לא היה עם שטעה כמו עם ישראל. לא רוצה להזכיר את הדברים שם, כי זה... היה, גמרנו, היסטוריה. אבל הטעויות הגדולות ביותר שהיו בעולם, עם ישראל עשה, מחוכמה בלי בינה. מזה היה חורבן. מזה הייתה הגלות. והתיקון שלנו, היא תיקון באמת להתבונן ולהבין, לראות את השם. אז צריך להבין, עוד משפט אחד. האנטישמיות שאנחנו רואים היום, היא מאוד ברורה. זאת אומרת, אנחנו רואים היום את כל העולם כולו דואג לפלסטינים, זה טעות. הוא לא דואג להם. אם היה דואג להם, היה מפנה אותם. השקיעו שם היום כבר, נדמה, 37 מיליארד דולר בעשר שנים האחרונות. בכסף הזה, היו יכולים לשים את כל אחד מהם במטוס מזהב להביא אותו למקום אחר בעולם, שיהיה... הם לא רוצים שהם יצאו משם. הם לא דואגים להם. הם דואגים שלנו לא תהיה מדינה. אם יהיו רוצים לדאוג להם, יש אינסוף אפשרות לדאוג להם.
שלא ירגו פלסטינאים, ושיהיה לילדים שלהם לחם, ושיהיה להם חלב, ושיהיה להם אוכל, שיש להם הכל. והכל יהיה להם. בתים, גינות, מדשאות, עצי פרי, הכל. חינוך, הכל. בכסף הזה שהם יתנו, זה לא שהם דואגים להם, הם דואגים שלנו לא יהיה. זה ממש כמו שונאי ישראל מאז ומקדם. מי שיודע, גם היטלר, בשנים האחרונות של המלחמה שלו, במקום להשקיע אנרגיה ולהילחם ברוסיה, הוא השקיע את כל המאמצים לשלוח עוד ועוד יהודים למחות ההשמדה. היעד מספר אחד שלו היה, לפני הניצחון, להשמיד את היהודים. ממש, כשכבר היה כל החיילים בחזיתות צעקו, תנו לנו דלק, אוכל, פגזים. הוא אומר, לא, לא. הרכבות והמסעיות יריצו את היהודים, להספיק כמה שיותר להשמיד יהודים. והעולם שתק. העם החכם בעולם. בסוף, שילם על זה בראשו. נסיים בעוד דבר מאוד חשוב. יש נבואה שאומר אותה הנביא ירמיהו, ממליץ לכל אחד ללמוד אותה בעל פה. ירמיהו, הנבואה הזאת, הוא כותב אותה, הוא אומר, זה לא נבואה שאני אומר אותה, זה נבואה שאני כותב אותה. למה כותב אותה? כי היא לא מיועדת לדור שלי, היא מיועדת לאחרית הימים. ואז הוא אומר, יבוא יום שעם ישראל יחזור לארץ ישראל, כי הנה הימים באים נאום אדוני, ושבתי את שבות עמי ישראל ויהודה, אמר אדוני, והשיבותים אל הארץ שנתתי לאבותם וירשוה. זה אנחנו, זה הדור שלנו, נכון? ובדור הזה יתקיים בנו כל מאהבייך שכחוך אותך. כל העמים שחשבנו שהם אוהבים אותנו, היינו בטוחים שהם הידידים שלנו, היינו בטוחים שהם איתנו, שכחו אותנו. ירמיהו, לפני 2500 שנה ויותר, אומר הקדוש ברוך הוא, אל תפחדו, אוי, כי גדול היום הוא מאין כמוהו, ואת שרה אלי יעקב. וממנה ייוושע כמו לידה, כמו צעירי לידה. והיה ביום ההוא, נאום אדוני צבאות, אשבור אולו מעל צוואריך, ומסורותיך הנתק, ולא יעבדו בו עוד זרים. אומר הקדוש ברוך הוא, אני אשבור את העול של הגויים מעל צוואריכם. אשבור אותו. אז מישהו יראה לי, בסידור של הרבי מחבד, שומרים בברכת המזון, אז כתוב בסידור חבד, שבור עול הגלות מעל צווארנו. אז הוא תיקן בסידור שלו, וכתב בצד, עול הגויים. כי גלות כבר, גם אחרי הגלות, גם שיצאנו כבר מהגלות, גם כשהגענו כבר לארץ ישראל, הגויים עדיין נסים להתאמץ. לכן אחרי ש... עבר לנו מהרה מארבע כנפות הארץ, אחרי שכבר באנו מארבע כנפות הארץ, יש תפילה מיוחדת, ושבור עול גלות מעל צווארנו. וכך הפסוק אומר, ואחרי שאנחנו, אחרי שתישבר עול הגלות של ביידן ושל אחרים מעל צווארנו, אומר הקדוש ברוך הוא, אני אעזור לך להביא את השבועים, ואתה אל תירא עבדי יעקב נאום אדוני, ואל תחת ישראל, כי הנני מושיעך מרחוק ואת זרעך מארץ שבים. אני אביא את הבנים שלך מארץ שבים, ושב יעקב ושקט ושנן ואין מחריד. אל תפחד מהם, אל תפחד מהאיומים שלו. אל תירא עבדי יעקב נאום השם, ואל תחת ישראל, אל תפחד מהם, כי עמך, כי נני מושיעך מרחוק. זו נבואה שנאמרה לפני יותר מ-2500 שנה. והקדוש ברוך הוא אומר לרמיהו, תכתוב את הדברים האלה על ספר. למי הוא כותב את זה? לנו הוא כותב את זה. לדור שלנו הוא כותב את זה.
ומה יהיה עם החמאס והחיזבאללה? הוא אומר פסוק, ואנחנו שרים את זה כל פעם בלך דודי. לכן כל אוכלייך יאכלו, וכל צרייך כולם בשבי ילכו, והיו שוסייך למשיסה, וכל בוזזייך לבז אתן. כל אלה שבזזו את הבתים שם, בכפר עזה, בבארי, בכל מקום, אומר הקדוש ברוך הוא, לא מהיום, מרחוק. עניינים השיחה מרחוק. מלפני יותר מ-2500 שנה. אני אומר לך, זה מה שיקרה. כי אלה ארוחה לך, ובמכותייך הרפאך נאום אדוני. כי נדחה קראו לך, ציוני, דורש אין לה. אומר הרד"ק, מה הפירוש? מה הפירוש? נידחה קראו לך, ציון היא דורש אין לה. יגידו לכם, ציון היא שלכם. היא של הנוחבות. זה לא שלכם, מה לכם ולירושלים? מה לכם ולהר הבית? מה לכם ולכותל? מה שייך לכם? לא מגיע לכם לבקש את ציון. כה אמר אדוני, הנני שב את שבות אוהלי יעקב ומשכנותיו הרחם, ונבנתה עיר על תילה, וארמון על משפטו יושב. אומר המלבים, הגאולה איך תהיה? כשיגיעו העולים, בהתחלה יבנו להם אוהלים. אחר כך יבנו להם מעברות. אחר כך יבנו להם בתים. ואחר כך יהיה לכם בית המקדש. הנה הפסוק, שימו לב למילים. כי הנני, כה אמר השם, הנני שב את שבות אוהלי יעקב. בהתחלה, אוהלים. ומשכנותיו הרחם, מעברות. שכונות. אחר כך נבנתה עיר על תילה, בתים. ואחר כך, ארמון על משפטו יושב. יפה. ראינו או לא ראינו? רואים? בית מקדש אנחנו נראה. ויצא מהם כל תודה וכל משחקים, והרביטים ולא ימעטו, והכבדתים ולא יצערו, והיו בניו כקדם, ועדתו לפני תיקון, ופקדתי על כל לוחציו. יהי רצון במהרה בימינו, אמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל. לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. שמהת התוצאה בריחו, להעילה מכל ברכתה, שירתה, תיש באדם לחמתה, נאמרה ועלמה ואמרו אמן, על ישראל ועל רבנה ועל תלמידיהו ועל כל תלמידי תלמידיהו, תעסקים בורית וכנישתה, מי בהתראה, דין ודין בכל אתר ואתר, ולנו אלוהינו לכל חינה וחזדה ורחמם לנקודה ומראה שמיה ורעה ואמרו אמן, ויש למר הבא משמיה, חיים וסבא, משמעה ונחמה ושזבא, אנחנו כל עמו ישראל, אמרו אמן. שלום וברכה, וכל עמו ישראל, אמרו אמן.